פאקינג אוטוטורי בסבב של טריו. אתה חייב ממש גיימי שעשה דבר כזה. מה אתם רוצים לעשות חברים? אבל למה? למה? סונות כולכם. יש פורט! יש פורט! זוז! טוב, אני פה. איי! זה שוב! איזה שוב! מגיע לך משמות אותה. איי איי איי, לא ידעתי שיש עוד. אומייגאד. ציינת את הקוראנים? אז כן, מחקתי הכל. למה? אומייגאד, איך זה הפחיד אותי, וואטה פאק. נראה לי שעוד רגע יפנק אותו, לא? דרגה ניסה סרוט שאתה איזה קור. מי עשה את זה? מי עשה את זה? זה דורון, הוא ממש מלך שירותים. אומייגאד! לא! מי עשה את זה? באתי להגיד לך לבריאות עוד. No way! No way!